אוקיי, אז התחלנו. אנחנו עוסקים במכניקה אנליטית, ואנחנו עובדים על להוכיח את משוואות הלגרנז' כשהעיקרון המוביל הוא עיקרון העבודה הווירטואלית. העבודה הווירטואלית, כשמה כן היא, וירטואלית, כלומר אנחנו, נושאי השיעור הם, אחד מניוטון ולגרנג' הוכחה כללית, הדבר הראשון שנעשה, והדבר השני זה יוביל אותנו לדבר על אילוצים, אפילו יש להם שם, הולונומיים, מה זה לעזאזל? אני אגלה לכם, זה אילוצים שתלויים אך ורק, טוב, נגיע לזה. והדבר השלישי זה להתחיל לדבר על כוח מרכזי בשפה לגרנג'יאנית. עכשיו, יש ביניכם לא מעט שמרגישים שמה הסיפור הזה עם כוח מרכזי, למה אנחנו חוזרים לזה, כבר למדנו. נכון, כבר למדתם מכניקה, אתם יודעים מכניקה. לא יהיו פה הפתעות מבחינה מכנית, המערכות שנטפל בהן הן מערכות שכבר טיפלתם בהן. אבל עיקר העניין הוא לא כדי ללמוד איך לפתור כוח מרכזי. זה לא שיהיו שם כלים חדשים לפתרון. אבל מה שכן יהיה שם, זה משענת שאפשר להישען אליה כדי להראות עקרונות יסוד. למשל, אחד מעקרונות היסוד הכי יפים שאפשר לראות משם, זה את הקשר שבין סימטריה לשימור. את העובדה שסימטריה להזזה במרחב היא ישירות שקולה לשימור תנע. אם יש לכם מערכת שהיא סימטרית להזזה במרחב, בהכרח היא משמרת תנע, קווי. אם יש לכם מערכת שהיא סימטרית להזזה בזמן, כלומר שלא משנה מתי מתחילים את השעון, בהכרח יהיה בשימור אנרגיה. וזה פשוט שקול. השתי הדמירות האלה הן פשוט שקילות. אם יש לכם מערכת שהיא אינווריאנטית לסיבובים, אז יהיה בשימור תנע זוויתי. ואפשר לייצר עוד, כלומר אלה רק דוגמאות. עכשיו, העובדה הזאת, הקשר הזה, בין סימטריה לשימור, קשר שאפשר לראות מאוד יפה, בשפה של מכניקה אנליטית, ואני לא מכיר דרך לראות אותו בניוטון, וגם לכתוב באופן מאוד כללי, תגיד לי איזה סימטריה יש לך, ואומר לך מהו הגודל הנשמר. אפשר ישירות, אפשר ממש לגזור אותו, מתמטית. אז הנושא הזה הוא נושא מאוד יפה בעיניי. אגב, ספוילר לעניין סימטריה ושימור, את החוק ניסחה, זה משפט שניסחה פיזיקאית, האמת מתמטיקאית, אמריקאית, בשם איימי נטר, וזה אחד מהחוקים המרכזיים, לדעתי ראוי היה לתת לה יותר כבוד, מעט נשים תרמו ממש לפיזיקה ולמתמטיקה, היחידה שבאמת קיבלה הכרה ראויה, הייתה אולי מארי קירי, אבל חוץ ממנה הרבה מאוד
נשארו מאחור גם כשנסו דברים מאוד גדולים, וההכרה במשפט נטר היא משהו שקרה הרבה הרבה יותר מאוחר, היא הייתה מוכרחה לחסות בצילו של איזה מדען גבר, כדי שבכלל אפשר יהיה לפרסם את, את העבודה שלה, אבל אוקיי. אני מקווה שהעולם קצת השתנה, אני מודה שיש עדיין מה לשנות. טוב, אבל זה עוד על נטר ומשפט נטר נדבר, וזה לא יקרה, לא השיעור הזה ולא בשיעור הבא, כי עדיין יש לנו לסגור את הדרך מניוטון ללגרנג'. כלומר, אנחנו עכשיו מתחילים פה. אז נמחק את זה, נדבר על זה עוד מעט, וגם נמחק את זה. רגע, אנחנו לא אמרנו שאי אפשר להוכיח, כאילו, אי אפשר להוכיח את הקשר הזה, אנחנו פשוט אמרנו שזה יוצא, לא? מה? אני אומר שניוטון הוא פשוט מינימום של, שהוא פשוט לגרנג'יאן, זה כאילו... לא. אני רוצה להראות לך שמחוקי ניוטון אפשר להגיע ישירות למשוואות הלגרנג'. את הקשר ההפוך, אוקיי. מפני שזה שזה יצא לנו, זה היה הקסם, כאילו זה היה אורקל כזה, מישהו בא וסיפר לכם. אז אני רוצה, אנחנו נעשה עכשיו עוד דוגמה אחת, שבפעם שעברה עשינו את הדוגמה של, בשבוע שעבר, רגע, דנו בדוגמה, אני אצייר את זה לרגע, אבל אני תכף אמחק, כי אנחנו לא צריכים את זה לציור שלנו, לענייננו היום. אז הייתה לנו דוגמה של מישור משופע, במסה M גדולה, ועליו איזשהו בלוק במסה M קטנה, ושניהם חופשיים להחליק, ובעצם הכוח היחידי במשחק הוא כוח הכובד, כאמור, כמובן יש עוד גופים, ואז דיברנו על הזזה, הגדרנו הזזה וירטואלית, והגדרנו עבודה וירטואלית, אבל התחלנו בלהגדיר את הקורדינטות הטבעיות של הבעיה, זאת הייתה, אז אמרנו שהמרחק הזה נסמן אותו ב-D, והמיקום, ניקח פה איזשהו ציר, ואת זה נסמן אותו באלפא, ובאמצעות D ואלפא כתבנו את העבודה הווירטואלית. עכשיו, אני לא אזכיר יותר מדי, זה היה ניתוח ארוך, מה שבעיקר אני אעשה זה אני אתחיל עכשיו דוגמה אחרת, במובנים מסוימים היא יותר פשוטה, במובנים אחרים היא מוסיפה משהו שלא ראינו בדוגמה הקודם. כלומר, אז אני אחק את זה, כי זה כבר מצויר לכם מפעם קודמת, ונצייר עכשיו אנחנו עובדים עכשיו מתוך דוגמה שנייה, הפעם הדוגמה היא דוגמה של עמוד, ויש כאן טייל, בזווית תטא, על הטייל הזה מושחל חרוז, במסתו M, וכל המערכת הזאת מסתובבת בתדר אומגה. והטייל, החרוז חופשי להחליק, על הטייל. הוא לא יכול להסתובב, נכון? מה? החרוז לא יכול להסתובב. מה זה להסתובב? להסתובב לאן? כאילו מסביב לציר העמות. הוא פשוט מחליט. הוא מושחל על עמות, והעמות מסתובב. סבא. האורך כן. של הטייל. מה זה? מה אם החרוז יעוף מהטייל? הטייל מספיק אז ארוך? אז הבעיה תיגמר. אז הטייל מספיק ארוך כדי שזה לא יקרה?
מה לדעתך התשובה? אה, כן, כן. אוקיי. אוקיי, אז עכשיו בואו נעשה קצת, כלומר, סדר. כעיקרון ברור שמבחינת קורדינטות מוכללות, כמה דרגות חופש יש לבעיה? שלוש. למה שלוש? הוא יכול להסתובב, מסתובב למות, הוא יכול להיות מושחל, אז זה עוד אחד, ואז דוד זה... יש רק דרגת חופש? יש דרגה, אוקיי. אחת. המרחק הזה, כל השאר מוכתב מבחוץ. המערכת הזאת מחוברת למנוע שמסובב אותה. הזווית תטא הזאת היא קבועה. הוא מושחל על התיל, והוא יכול להיות באיזשהו מרחק מהמרכז. עכשיו, אבל, אוקיי, כלומר, אנחנו שוב הולכים לנסות לכתוב את האנרגיה הקינטית שלו כפונקציה של Q, כלומר, אז המטרה לכתוב את האנרגיה הקינטית כפונקציה של Q ו-Q דוט, ובמקרה הזה תהיה תלות ב-Q. אז בואו, אז תכף נבין למה אני מתכוון. תראו, נכון, באופן כללי, החלקיק נמצא באיזושהי נקודה R, והיא שווה לאיזשהו, יש לו X, Y וZ. אבל בואו נכתוב את X, Y וZ כפונקציה של Q. כלומר, אני יכול לחשוב על אותו, בואו נניח, X של T, אתם יודעים מה, אנחנו נעשה פה תכף, X של T שווה למה? X של T שווה ל, אתם יכולים לבדוק, Q, שזה המיקום שם, כפול סינוס תטא, כפול קוסינוס אומגה T, כי הוא מסתובב במישור, אני מניח, שהציר הזה הוא ציר Z. ואפשר לכתוב את Y של T, גם הוא שווה ל-Q של T, סינוס תטא, סינוס אומגה T, ו-Z של T, שווה ל-Q של T, קוסינוס תטא. עד כאן אני מניח שאתם מסכימים איתי. עכשיו בואו ניקח את כל הדבר הזה ונזיז אותו קצת הצידה, כי עכשיו אנחנו נרצה לכתוב פה את המהירות. עכשיו אם כך, איך אני מבטא את המהירות R דוט, המהירות היא שווה כמובן ל-X דוט y dot z dot, מה זה? אוקיי, אין בעיה, x dot של t שווה למה? שווה ל-q dot sinus theta cosinus omega t, אבל יש עוד דבר. מה הנגזרת של קוסינוס? מינוס סינוס, מינוס omega q סינוס תטא, סינוס אומגה T. טוב, עכשיו, כבר עכשיו נזיז את זה קצת, כדי שזה לא
עשה לי צרות. עכשיו, סינוס אומגה T. ואת זה נמחק. וכנ"ל אני יכול כמובן לכתוב את Y dot, זה פלוס. פלוס, נכון, פה פלוס. קוסינוס אומגה T. ואחרון, זה דוט של T, הוא שווה רק U דוט. קוסינוס תטא. האיבר הראשון של Y דוט צריך להיות סינוס אומגה T. מה זה? האיבר הראשון של Y דוט צריך להיות סינוס אומגה T. אמת. אוקיי, אז יש לנו עכשיו את שני אלה, ועכשיו אתם רואים שבמונחים, שהמהירות במונחים של Q מכילה גם, בגלל הסיבוב, בגלל העובדה שהמערכת הזאת היא מערכת שיודעת את השעון, שהיא מסתובבת, אז המהירות תלויה גם ב-Q ולא רק ב-Q דוט, ולכן גם האנרגיה הקינטית הולכת להיות תלויה ב-Q ולא רק ב-Q דוט. כלומר, האנרגיה הקינטית כמובן תלויה רק ב-R דוט, האנרגיה הקינטית היא תמיד חצי M R דוט בריבוע, אבל אותו R דוט בריבוע תלוי גם ב-Q דוט וגם ב-Q. אז עכשיו אני יכול לרשום, אם כך, ש... האנרגיה הקינטית ששווה לחצי M R דוט בריבוע, אתם מוזמנים לבדוק שזה יצא חצי M Q דוט בריבוע פלוס אומגה בריבוע Q בריבוע סינוס בריבוע תטא. אני אגיד לכם מאיפה זה מגיע. אוקיי? תראו, אנחנו הולכים להעלות את, כלומר, תסתכלו רגע על מה יקרה כאשר ניקח את x דוט בריבוע ו-y דוט בריבוע. קודם כל, ב-x דוט בריבוע יהיה איבר מעורב, וב-y דוט בריבוע, אני לא יודע אם אתם רואים, אתם לא רואים את העת שלי, בואו נראה איך אני אעשה פה משהו שיעשה הבר. הנה, עכשיו אתם רואים, נכון? כן. אז ב-x דוט בריבוע יהיה איבר מעורב משני אלו. וגם ב-y דוט בריבוע יהיה איבר מעורב משני אלו. ואם אתם שמים לב, זה אותו איבר מעורב עם סימן הפוך. אז ברגע שנעשה x דוט בריבוע ועוד y דוט בריבוע, האיברים המעורבים ב-x דוט וב-y דוט ייעלמו. ונשאר רק עם זה בריבוע ועוד זה בריבוע ועוד זה בריבוע וגם זה בריבוע ועוד זה בריבוע. אתם מוזמנים לבדוק ששלושת אלו, אחת, שתיים, שלוש בריבוע, בסך הכל נותנים את Q דוט בריבוע. למה? כי סינוס בריבוע תטא ועוד סינוס בריבוע תטא בשני המקרים. יש לכם קוסינוס בריבוע אומגה T ועוד סינוס בריבוע אומגה T נהיה אחד. ואחר כך יש לכם סינוס בריבוע תטא ועוד קוסינוס בריבוע תטא וגם נהיה אחד. ולכן כל הדבר הזה קורס לזה, ומכאן אתם רואים את, יהיה לכם אומגה בריבוע, קיו בריבוע, ושוב סינוס בריבוע אומגה T וקוסינוס בריבוע T ביחד יהיו אחד. אז נגיע לנוסחה הזאת עבור T. אז זאת האנרגיה הקינטית בלשון קיו וקיו דוט, והיא והיא באמת תלויה לא רק ב-Q דוט, אלא גם ב-Q. אוקיי, אז עכשיו, אז מצאנו את האנרגיה הקינטית. עכשיו, אני רוצה לדבר על
ההזזה הווירטואלית. אז שוב, אנחנו עובדים לאט. אז נגיד שאני רוצה לדון הזזה וירטואלית. מה זה אומר הזזה וירטואלית? הזזה וירטואלית אומרת את הדבר הבא. יש איזושהי הזזה דלתא R, שאם מה? היא R של Q פלוס דלתא Q, בזמן T, פחות R של Q, בזמן T, לא וקטור Q. אז קודם כל, זה מהגדרה שווה ל-DR ל-DQ כפול דלתא Q. כבר בהנחה ש... יש לנו אז זה כמה השתנה המיקום. אני עוד לא רושם שום דבר על מה זה. ועכשיו, אם יש לנו את, הנה R, פה כתוב לנו R כפונקציה של Q, שלושת אלו ביחד הם R כפונקציה של Q, אז אני יכול לכתוב מי הוא אותו DR ל-DQ. אנחנו יודעים מה הוא. הוא גזור את כל אחד מהם לפי Q, ותשים דלתא Q, אז זה די פשוט, זה, אז פה יהיה לנו, זה שווה לדלתא Q, ומה יש לנו בחוץ? יש לנו את אומגה, סינוס, לא, רגע, זאת טעות. אין פה שום אומגה. זה בכיוון X, ועוד. כיוון Y, וכן הלאה. בואו נכתוב פה, ועוד קוסינוס תטא בכיוון Z. טוב. זה היה לגבי דלתא R. ומה לגבי דלתא R דוט? עכשיו אנחנו יכולים לדבר גם על מה זה. זה כמה משתנה המהירות עכשיו זה שינוי וירטואלי במהירות. זה מין משהו מוזר כזה. בואו נסביר. נגדיר מתמטית. זה הדבר הבא. זה R dot. אבל כפי שאתם זוכרים, R dot, בואו נזכר, R dot תלוי ב-Q dot וב-Q. אז כאשר אני עושה הזזה וירטואלית ב-Q, אני מזכיר את הכללים של הזזה וירטואלית. הכללים של הזזה וירטואלית אומרים,
אני מזיז רק את Q, אני לא משנה כלום חוץ מזה, אני לא משנה את הזמן, אני לא משנה את התדר, אני לא משנה את הזווית, בטח שאני לא משנה כי הם קבועים מלכתחילה, ובוודאי אני לא משנה את המהירויות, אני רק משנה את Q. עכשיו, בדוגמה הקודמת, ההשפעה של זה הייתה אפס, כי המהירויות לא היו תלויות ב-Q. אבל במקרה שלנו, דלתא R דוט איננו אפס, כי הנה יש כאן תלות מפורשת ב-Q. ולכן אנחנו יכולים לרשום את הדבר הזה, הבא, ה-R דוט הוא פונקציה של Q, אבל עכשיו נגיד Q פלוס דלתא Q, הוא גם פונקציה של Q דוט, הוא גם פונקציה של T. וזה פחות R דוט של Q ו-Q דוט. אז זה שוב לפי הגדרה, שווה ל-dr dot ל-dq delta q. אותו סיפור. וגם כאן אני יכול לרשום, אוקיי, אז עכשיו אני צריך לקחת את הביטוי שהיה לנו קודם, כאן, ולגזור אותו לפי q. אז עכשיו, אז מהאיברים האלו, מזה לא יהיה כלום, ומזה לא יהיה כלום, ומזה לא יהיה כלום, כי אנחנו מניחים ש-Q דוט לא משתנה. אבל מהאיברים האלו, כן יהיה משהו. אוקיי. אז כאן יש לנו מינוס, אוקיי. יש לנו פה דלתא Q, כפול, אז בואו נראה מה היה לנו, מינוס אומגה, סינוס תטא, סינוס אומגה T בכיוון X, ועוד אומגה, מה סינוס תטא? קוסינוס אומגה T כיוון Y. למה עשיתי את זה? כי עכשיו אנחנו חוזרים לאותה עבודה וירטואלית. עכשיו, איזה כוח עושה עבודה? קודם כל, איזה כוחות יש לנו פה? אז יש לנו פה את עיקרון כוח הכובד, והוא היחיד שהוא חיצוני ועושה עבודה, ויש לנו את הנורמל. האמת היא שהנורמל יכול להופיע, עיקר העניין זה שהוא מאונח לחוט, והוא לא עושה עבודה. אני לא יודע באיזה כיוון הוא דרך אגב, כי המערכת מסתובבת, אז הנורמל יכול להיות גם ביותר, לא בהכרח רק בכיוון במישור הדף, אבל הוא בוודאות מאונח לתייל, ולכן הוא בוודאות מאונח לדלתא Q, ולכן הוא בוודאות לא עושה עבודה וירטואלית. אז אם אנחנו נשאל מהי העבודה הווירטואלית, קודם כל על פי הגדרה זה סכום על הכוחות דוט דלתא R, ודלתא R מתמטית היה קודם, אבל הכוח היחיד שיתרום פה זה זה כוח הכובד, ולכן זה שווה למינוס mg קוסינוס תטא דלתא Q. עכשיו, למה? טוב. האמת היא שזה די ברור.
זה הרכיב, כלומר, זה הרכיב בכיוון, בכיוון Q, טוב, עכשיו אמרנו רכיב כוח הכובד בכיוון תיל הוא היחיד שעושה עבודה וירטואלית. אוקיי, אבל כפי שאמרנו בפעם הקודמת, הרי דלטה W הוא הכוח, אבל הכוח הוא גם פעידות. זה מהלך שעשינו גם בפעם הקודמת. בעצם מה שאנחנו עושים עכשיו זה גם איזושהי חזרה על מה שקיה קודם. פה יש שימוש בחוק ניוטון. זה שימוש בחוק ניוטון שאומר F שווה ל-P דוט. זה חוק ניוטון השני, בניסוח אחר. ועוד אמרנו שזה שווה לנגזרת השלמה של P דוט דלתא R, לא דוט, סליחה, של P כפול דלתא R מינוס P דוט דלתא R דוט. כאן עכשיו, בינתיים פה יש, אוקיי, מה קרה בינתיים? חישבנו את העבודה הווירטואלית. השתמשנו בחוק ניוטון והחלפנו את הכוח בתנה, בתאוצה, ב-MA או ב-P דוט. ואז כתבנו בסך הכל זהות מתמטית שאומרת ש-F tag G שווה ל-F כפול G פחות G tag F. אז בעצם השתמשנו בכלל מכפלה. ועכשיו, בואו נעשה את ה-P הזה שיהיה יותר ברור כ-P, ועכשיו אנחנו רוצים קצת להשתמש בעניין הזה. אז עכשיו בואו נראה מהו אותו רגע כן. טוב. כמובן. מהו? אז עכשיו אנחנו רוצים לפתח את הדברים, אז מה זה? P דוט דלתא R. עכשיו, דלתא R היא הזזה וירטואלית בכיוון Q. וכאילו כוח וירטואלי, משהו כזה. עבודה, סליחה, עבודה וירטואלית. לא, עבודה וירטואלית הייתה פה, זאת העבודה הווירטואלית. עכשיו אנחנו השתמשנו באיזה טריק מתמטי, זה פה יש כלל מכפלה. אוקיי.
הנה, זה מה שהפעלנו פה. עכשיו, אז אני רוצה לברר מה זה. עכשיו, זאת הזזה וירטואלית בכיוון Q, כלומר, בכיוון התיל. שנייה, נכתוב פה לאורך התיל, לא יודע, מי כותב תיל בטט? וזה, אם כך, אתם, זה שווה ל, קודם כל זה שווה ל-MQ דוט כפול דלטה Q. או אתם יכולים לראות, אם אתם זוכרים, תכף אני אראה לכם, אני אדפדף למעלה ואראה לכם, שהדבר הזה שווה ל-DT, ל-DQ דוט, דלטה Q. זה לפי מה? לפי הנוסחה ל-T. בואו נראה. אני מראה לכם. הנה הנוסחה ל-T. אז לכאורה זה רק מקרה, זה לא מקרה, זה תמיד יקרה, שאם אנחנו לוקחים את DT את T וגוזרים אותו לפי Q דוט, נקבל פה MQ דוט, וזה התנה בכיוון Q, התנה לאורך התיל. אז באמת, לפי הנוסחה ל-T למעלה. אז עד פה קיבלנו משהו, וכיוון שכתוב פה הרבה, ויש גם הרבה חיצים, אז בואו נקיף את זה לרגע, כדי שיהיה ברור שהנוסחה הזאת יש לה איזושהי חשיבות. עכשיו, זה איבר אחד. ומה לגבי האיבר השני? עכשיו אנחנו רוצים לברר את מה הוא. לא רוצה שום דבר, יפה. ויש לנו את האיבר השני שהוא האיבר הזה, בלי איבר הזה, אנחנו רוצים לברר מה הוא. אז הוא יהיה, טוב, נרשום, P דוט דלטה R דוט, ועכשיו נשתמש, אנחנו יודעים מיהו דלטה R דוט. בפעם הקודמת, דלטה R דוט היה אפס, פשוט כי לא הייתה תלות. כלומר, הזזה הווירטואלית הייתה כזאת, שאם אתם זוכרים, הנה עכשיו שוב אני גולל למעלה, כדי להראות לכם את דלטה R דוט. הנה הוא, כתבנו אותו פה, וזה הביטוי שלו. יש לו ביטוי. אז עכשיו, מהו P? דוט דלטה אר דוט, אותו סיפור. אז עכשיו אז אני אשתמש בעצם במה שכתוב כאן. אז טוב, תזכרו את זה רגע, אני הולך לעשות P דוט זה. אז מה יהיה כתוב פה? P זה אתנה, זה M R דוט, זה תמיד אתנה. לזה אנחנו עושים דוט עם דלטה R דוט. מה זה? זה דוט, אבל ראינו לפני רגע, זה היה כתוב למעלה שם, dr dot ל-dq, delta q. עכשיו, אני רוצה לטעון שהדבר הזה הוא עכשיו תראו מה כתוב פה. אני רוצה שתשתכנעו שזה שווה ל-d ל-dq.
של, שנייה בואו, זה נמחק לרגע, אבל מיד נחזיר אותו, זה D ל-DQ של, מה? של חצי M R דוט בריבוע. כלומר, זה DT ל-DQ. עכשיו, כן חשוב לי שתבינו למה, אוקיי? ומה קרה לדלטה Q? מה זה? כמובן, דלטה Q צריך להיות בכל אורך. נעשה פה קצת מקום כדי שיהיה איפה לדחוף אותו. טוב, נעשה פה שווה ככה ונזיז אותו קצת צידה. נו, למה זה עשתה לשם? אוקיי. אז, ועכשיו, ושוב, אני מקווה שהשתכנעתם. אתה יכול להסביר רק למה החצי M? כאילו, למה החצי? כי מה הנגזרת של MR דוט בריבוע? קודם כל נגזרת חיצונית כפול נגזרת פנימית, והנגזרת החיצונית יש שם 2.5. בסדר. אוקיי. אז עכשיו, ואז גם זה, זאת תוצאה מאוד יפה, ולכן גם אותה כדאי לסמן במסגרת. למה זה לא D ל-DQ דוט? לפני החצי EMR דוט בריבוע? מה זה? למה זה לא D ל-DQ דוט לפני הגזירה של האנרגיה? רק רגע. תסתכל מה שהיה למעלה קודם. טוב, פשוט כי זה מה שכתוב כאן. כי זאת הייתה ההגדרה, אנחנו מזזים רק את Q. עכשיו הסיבה שאנחנו עושים את הדוגמה הזאת זה מפני שהיא מכילה את העובדה שגם במהירויות, כאשר אנחנו עושים עבודה וירטואלית, יכול להיות, יש גם שינוי וירטואלי לא רק ב-R, אלא גם ב-R דוט. זה היה החלק שחשוב היה לראות מהדוגמה הזאת. נמחק פה, פה, נמחק פה, כי זה מופיע כבר. ונחזור את הכחול שלה. אז עכשיו נחזור לענייננו, ואם כך אנחנו אומרים שיש לנו מכאן שני איברים, כן? איבר א' ואיבר ב', בררנו מה הם שניהם, ועכשיו אנחנו מציבים אותם. אז לא זה, אלא זה, אני עולה קצת למעלה, אז אני יכול לרשום אם כך, אני רוצה לראות את שניהם ביחד, וזה יהיה לי קצת קשה, אבל אני אתאמץ. אז יש לנו פה את דלטה W, ששווה למה? שווה לגזור לפי הזמן את האיבר הראשון, אבל מה זה אומר גזור לפי הזמן את האיבר הראשון? זה אומר D ל-DT של DT ל-DQ דוט דלטה Q. למה דלטה Q בחוץ? כי הוא לא תלוי בזמן. הוא הזזה וירטואלית, אין לו שום תלות בזמן. פחות P דוט דלטה R דוט, וזה הנה הוא, הוא מכאן. אז בואו נעשה את זה אפילו קצת יותר יפה. נמחק את זה מפה. נזיז את זה הצידה.
ונזיז גם את זה הצידה. לא, הנה על אביך, כבר עדיף למחוק אותך. ונשים פה סוגריים, ונשאיר את דלתה קיו בחוץ. זה מתחיל להיראות לכם מוכר? נראה קצת לגרנג'יאן. קצת לגרנג'יאן, כן. אז בעצם, ועכשיו, וחוץ מזה, אנחנו גם יודעים למה זה. כלומר, אנחנו כבר זה, וזה שווה לאותו, ראינו את זה קודם, זה שווה ל-MG קוסינוס תטא דלתא Q. או במילים אחרות, זה כבר מקודם. והמסקנה היא ש-MG קוסינוס תטא, שהוא מה שקראנו לו F, אבל זה כעיקרון צריך לעשות פה איזה מין F אחר, כי זה F, זה הכוח המוכלל שקשור הקורדינט ה-Q, שהוא, זה שווה ל... האמת היא לא צריך את הסוגריים המרובעים, תכתוב את זה חדש. אוקיי, וכעיקרון עכשיו אפשר, אין בעיה בעצם ממש לפתור את זה. אם אתם זוכרים, היה לנו ביטוי עבור האנרגיה הקינטית במונחים של אותו Q, כלומר אני יכול עכשיו להיזכר ש-T היה חצי M Q דוט בריבוע, מה היה שם? פלוס אומגה בריבוע, Q בריבוע, סינוס בריבוע תטא, נדמה לי שזה היה המונח, אז אני יכול מזה לגזור את DT ו-DQ דוט, שזה כאמור MQ דוט, ואת DT ו-DQ, שזה M אומגה בריבוע, Q סינוס בריבוע תטא, ואני יכול להציב את זה למעלה ולמצוא, כעיקרון עכשיו, אז תהיה לנו משוואת תנועה, מתוך שני אלו, אני יכול להציב בחזרה ולקבל את משוואת התנועה, שאומרת mg קוסינוס תטא שווה למה? שווה ל-mq דוטיים, כי צריך לגזור אותו לפי הזמן, מינוס m אומגה בריבוע, q סינוס בריבוע תטא. עכשיו, מאיפה, ומה זה? זה הכוח המדומה שקיים, בגלל שאנחנו נמצאים במערכת מסתובבת. אתם יכולים לקרוא לזה הכוח הצנטריפוגלי, אתם יכולים לקרוא לזה איך שאתם רוצים, אבל זה הכוח מדומה במערכת מסתובבת. צנטריפוגלי. האם יש פה איזה מינוס פלוס? היה איזה מינוס אחד, אני שכחתי, טעות שלי, מתנצל. כן, פה היה מינוס. זה פה היה מינוס, ולכן פה יש מינוס. אוקיי. אז, ואת זה קיבלנו משוואת תנועה, אפשר לנסות לפתור אותה, היא לא בלתי אפשר, היא לא מאוד קשה לפתרון, אבל יש לנו את, אז בואו נראה, אז כבר כמעט לגמרי ראינו את כל אוילר לגרנג', עכשיו אפשר רק, צריך רק לעשות איזה שהן הכללות קלות, והדבר הבא החסר זה רק להגדיר פוטנציאל. כלומר, במקום לדבר על הכוח המוכלל, אם הכוח המוכלל נגזר מפוטנציאל, אנחנו נגיע ללגרנג'יאן ונקבל את משוואות אוילר לגרנג'. אני
אני סימנתי בתור הכוח הצנטריפוגלי את מה שמסומן שם, מה שיש מתחתיו צ'ופצ'יק. אז בואו נראה, אבל אני רוצה שנבין שהכרנו, בינתיים פגשנו אילוצים, וקצת עברנו לידם. האילוצים נכנסו באופן אוטומטי לתוך העבודה הווירטואלית. אילוצים זה אילוצים של הבעיה, העובדה שהדבר הזה מחליק על חרוז, או... אז עכשיו, אז מה פגשנו? פגשנו, לפני שנכתוב את הסך הכל, נגיש, נדבר על האילוצים שפגשנו. הם אילוצים פולונומיים. וזה נראה כמו תף, אבל זה לא תף, כוונה עם פה. מה זה אילוץ הולונומי? זאת אומרת, קודם כל, אוקיי, השם הזה הולונומי, זה אומר מה? זה אילוץ, אילוץ הולונומי הוא אילוץ שניתן לכתיבה בצורה שהקורדינטה של המסה I, יכולות להיות יותר מסות, נכון? עד עכשיו הייתה רק מסה אחת, אבל יכול להיות שיש יותר מסות בבעיה, זאת אומרת זה המיקום של מסה I, אני מקווה שאתם מצליחים לקרוא, המיקום של מסה I הוא תלוי רק תלוי באיזה שהם קורדינטות, אולי הוא תלוי בזמן. דרך אגב, במקרה שלנו, האילוץ באמת היה תלוי בזמן. כלומר, אז בואו נזכר, מיד אני אסביר מה זה אילוץ שאיננו הולונומי, אבל בואו נראה שמה שהיה לנו קודם באמת היה אילוץ הולונומי. למה? כי הנה נחזור לאותו R שלנו, איפה הוא? הנה הוא. אותו R, שהוא... x, y וz, יש רק מסה אחת, ניתן לכתוב אותו בעזרת, הוא תלוי ב-q וב-t. במה הוא לא תלוי? הוא לא תלוי למשל ב-q דוט. אז ולמה זה חשוב? מיד נבין. אבל בעצם, אם תחשבו על זה, רוב האילוצים הם כאלה. כלומר, אילוץ שבו המיקום עכשיו תלוי במהירות קודם, תלוי במהירות עכשיו, זה משהו שיש לו איזשהו קשר היסטורי, זה משהו שיודע איפה הייתי קודם. אם אתה תלוי בנגזרות, זה אומר שיש לך משהו שתלוי בהיסטוריה. וזה בדרך כלל לא המצב. למערכות שלנו אין זיכרון. ואז את העניין הזה, מה שאמרתי עכשיו יהיה יותר ברור עוד מעט. אז כלומר, ואין לו תלות בנגזרות של Q, כלומר QK דוט, QK דוטיים וכולי. אין. אז עכשיו, מה זה אומר? אז אני רוצה להגיד, כלומר, אם יש לי N חלקיקים במערכת, שיש להם מיקומים R1 עד Rn. אז אלו דרגות חופש
הדרגות החופש האמיתיות, כלומר, זה אומר, יש לך N חלקיקים, יש לך 3N דרגות חופש, לכל חלקיק יש מיקום במרחב. אבל, אז ניתן לבטא את כל המיקומים, בעזרת, M שקטן מ-3N, קואורדינטות מוכללות. דרך אגב, ברור שאפשר לתאר את זה בעזרת 3N קואורדינטות. איזה? x1, y1, z1, x2, y2, z2, x3, z3, y3 וכולי. אבל אם אפשר לבטא את כל המיקומים האלה בעזרת מספר יותר קטן של דרגות חופש, שהם, נקרא להם q1 עד qm, סקלריות, כך שמה שהיה כתוב קודם, RI הוא פונקציה רק של Q1 עד QM ואולי T. אוקיי. אז בואו, פגשנו כבר דוגמה אחת, בואו ניתן עוד דוגמה אחת מאוד חשובה, והיא, נגיד, דוגמה נוספת לאילוצים, זה גוף קשיח. האמת היא שהוא, גוף קשיח הוא מקרה מאוד נחמד, כי בגוף קשיח יש כעיקרון המון, המון, המון חלקיקים. יש מספר ענק של חלקיקים בגוף. כלומר, N הוא מסדר גודל של 10 בחזקת 22, נניח שהגוף שלנו הוא בגוף של 1 סמק, עם צפיפויות סבירות. מה שכתוב פה זה 1 סנטימטר בשלישית. בואו ננסה לשפר קצת. אבל אז קודם כל אז יש שם מספר ענק של חלקיקים, אבל מספר דרגות החופש קטן באופן דרסטי, כי כל המרחקים בין החלקיקים, כלומר האילוצים הם מהצורה RI מינוס RJ שווה קבוע. בערך מוחלט כמובן. ולכן ניתן לתאר גוף קשיח חופשי לגמרי במרחב בעזרת לא 10 בחזקת 22 דרגות חופש, אלא בעזרת 6. ולכן ניתן להשתמש ב-6 דרגות חופש בלבד, שזה 3 להזזה, או בשפה שנשמעת מאוד מקצועית, טרנסלציה, ו3 לסיבוב, או בשפה יפה של רופאים, רוטציה.
אנחנו מוכרחים שיהיה לנו ז'רגון כזה שנשמע מאוד מקצועיים, ושלא נשתמש במילים פשוטות כמו הזזה וסיבוב, ואנחנו נאמר טרנסלציה ורוטציה. כי פיזיקאים צריכים שאף אחד לא יבין אותם. וכלומר, אנחנו, ובדרך כלל אנחנו נדבר על, כלומר, הדרך לטפל בגוף קשיח, אם יש לי כאן איזשהו גוף קשיח, אז קודם כל אני יכול לתאר את מיקום מרכז המסה שלו, ואלה שלוש הסוגיות של הזזה, וחוץ מזה אפשר להצמיד לו איזושהי מערכת צירים, בואו ננסה לא כל כך טוב, ננסה לצייר אותה יותר טוב, שיהיה יותר ברור. שים אותה בכוונה פה. אבי, מה בדיוק אנחנו רוצים לתאר? מה? מה אנחנו רוצים לתאר בדיוק? אני אסביר. אני רוצה להסביר, לתאר את כל היכולת של הגוף הזה לנוע במרחב. ואני טוען שכל מה שצריך לדעת כדי להגיד על הגוף הזה, זה איפה נמצא מרכז המסה שלו, ובאיזה אוריינטציה הוא נמצא. כי הוא שומר על הצורה שלו. ברגע מסוים? בכל רגע, כן. בכל רגע או ברגע מסוים? לא הבנתי את השאלה. בכל רגע. הבנתי. כאילו, בכל רגע אתה יכול, זאת אומרת, הגוף הזה נמצא באיזשהו, אם אני אגיד לך באותו רגע, מה מיקום מרכז המסה שלו, ושלוש זוויות שמתארות את האוריינטציה שלו, אז אמרתי לך בדיוק, תיארתי אותו באופן מלא. הבנתי. ניתן. יש לנו שלוש קורדינטות, ויש סביבם שלושה סיבובים. אז במסגרת זה שנעשה עם הרבה צבעים, אז יש לנו כאן סיבוב סביב הציר הזה, סביב ציר אחד, הוא יכול להסתובב, הוא יכול להסתובב סביב הציר הזה, הוא יכול כמובן להסתובב גם סביב הציר הזה. והמערכת הזאת, כלומר, בעצם אנחנו יכולים להצמיד מערכת צירים שצמודה לגוף, ולשאול איך נראית מערכת הצירים הזאת שצמודה לגוף, ביחס למערכת הצירים שלי במעבדה. נהוג לתאר אותם בעזרת, פה יש לנו תטא, אוקיי. זה לא רק תטא ופי, יש פה באמת שלוש זוויות. טוב, הן מתארות את סיבוב מערכת הצירים של הגוף ביחס למערכת הצירים במעבדה. כמובן, כל הגופים נעים רק במעבדות. אוקיי. אז, טוב. אז עכשיו, אז פגשנו אילוצים הולונומיים, עכשיו, אוקיי, גם, והאילוץ הזה הוא אילוץ הולונומי, כי זה אילוץ שבוודאי לא מערב מהירויות. כלומר,
אם אני אתן לכם את איפה נמצא מרכז המסה, ואיפה נמצאות ומה הן אותן זוויות שמסובב הגוף, אתם לכל זוג אטומים תוכלו לכתוב את, את המיקום שלהם, את כל המיקומים של כל החלקיקים. כלומר, אם אני אתן לכם את זה ואת זה, אתם תוכלו לרשום את כל המיקומים של כל החלקיקים, אותם RI. כי הם לא משתנים, אם הם היו באיזשהו מקום פעם אחת, הם עכשיו זזו והסתובבו בהתאם. אוקיי. אז נגיד אם כך רק, מהו אילוץ לא הולונומי? למשל, אם היה לי איזשהו משהו שאומר שהמסה I תלויה ב-Q וב-Q דוט, זה מוסיף תלות בהיסטוריה, זאת אומרת שהמיקום תלוי גם במהירויות מוכללות, זה כבר סיפור חדש. זה מוסיף תלות בהיסטוריה, וזה בעיה. עכשיו, למה אני רק אומר שזה בעיה ואני לא מטפל בזה? כי אין דוגמאות. לא קורה אף פעם. באמת? האם יש לכם איזושהי דוגמה למתי שאולי זה יכול להיות חשוב? עיקוך, אבל אני מניח שזה כבר אפשר לתאר את זה עם תיאוריה שהיא כן משמרת. רגע, אבל שנייה. האם אתם מכירים דוגמה למתי שהוא שיש כל מיני כוחות או דברים שתלויים במהירות? אולי נוזלים. יחסות? אה, לא. אם יש בו פוטנציאל. מגנטי, מגנטי, כוח מגנטי. אני אגיד, אוקיי, יש שני מצבים של דברים שכן יכולים להיות תלויים במהירות. למשל, חיכוך. חיכוך בתוך נוזל או כל דבר אחר, בוודאי יכולות להיות לכם כוחות שתלויים במהירות, גם יכולים להיות אילוצים שתלויים במהירות, אבל כפי שאתם יודעים במכניקה אנליטית, לא מתעסקים עם חיכוך. כל הכוחות משמרים. כוחות שאינם משמרים, לא בבעיה, לא בבית ספרנו. אוקיי? הם מחוץ לתחום. למה? מפני שהם לא באמת יסודיים. מפני שאם נסתכל על העולם המיקרוסקופי באמת, נגלה שכל הכוחות שם הם משמרים, ושאפילו חיכוך הוא תוצאה של כוחות משמרים. אז כל מה שקשור לחיכוך וכאלה, אאוט. אבל בכוח לורנץ הוא דוגמה למשהו שוודאי תלוי במהירות. עכשיו, נכון, אני מדבר פה על אילוצים, ולא ברור איך זה קשור לאילוצים, אבל מה שאני רוצה לספר לכם זה שכוח לורנץ הוא באמת עניין חשוב, הוא מקרה פרטי שמפר המון הנחות יסוד שאני מניח פה, ויש מזל גדול. למה? כי כוח לורנץ, או כלומר כל מה שקשור למגנטיות, שבאמת שם יש, מופיעים דברים שתלויים במהירות, יכולים להופיע אילוצים שתלויים במהירות, יש מזל גדול, כי למרות זאת, איכשהו הוא לא עושה עבודה. יש שם איזה עניין, אתם זוכרים, הרי הכוח תמיד מעונך למהירות, ולכן המהירות לא משתנה, בגודל, אז האנרגיה הקינטית לא משתנה, ואיכשהו יש לנו מזל, ואנחנו מצליחים לחמוק ולהשחיל את האפקטים המגנטיים לתוך הפורמליזם שאני מתאר לכם, למרות שלכאורה חלק מהנחות היסוד לא מתקיימות, כי יש איזושהי, אמנם הנחת יסוד לא מתקיימת, אבל מקבלים הנחה. אוקיי. אז זה, וזה בעיה, לכאורה ייצור צרות עם כוחות מגנטיים, אבל יש מזל. טוב, בנקודה הזאת נענה לשאלות, ואז ניקח הפסקה. כן, אלעד.
כן, אני, יש לי בעיה עם ההגדרה של אילוץ הולונומי. לפי איך שאתה מדבר על זה, נדמה שהדבר היחיד שצריך זה שזה לא יהיה תלוי באיזושהי נגזרת, אבל בהגדרה זה, הגדרה נשמעת, כאילו, יש בזה עוד דברים. למה? אני מפספס משהו שזה באמת רק הנגזרות. אתה, אני לא, אני אומר, ההגדרה שלי היא הגדרה חיובית. אני, לגבי מה, במה אין לו תלות, אני לא יודע. אתה יכול לדבר גם על, אולי על אינטגרלים. אתה יכול לדבר על, לא יודע, זאת אומרת, יכול להיות שיש איזשהו, אני אומר לך, תשמע, יש קורדינטות מוכללות, והמיקום בכל רגע נתון תלוי רק בקורדינטות, לא בנגזרותיהם. לא ב, ולא ב, לא יודע, באינטגרלים שלהם, לא במשהו נוסף, הוא תלוי רק באלו ובזמן. אוקיי. טוב. כן, עידו. לגבי ההזזות הווירטואליות. כן. היית יכול לקחת את ההזזה ב-R, לגזור אותה בזמן ולקבל את ההזזה ב-R דוט, או שאסור? זה מה שעשינו למעשה. כן, אבל לא, אבל הלכת כאילו עוד פעם למשוואות, לא, היית יכול לקחת את מה שיצא לך לגבי R, ולגזור אותו בזמן, כאילו ישירות. לא. אוקיי. תסתכל. אני אגיד לך גם, או שאם כן, אז צריך להיזהר באיך שעושים את זה. תראה, אתה, כלומר, אני הגדרתי פה את דלתא R, והגדרתי את דלתא R דוט. אז עכשיו תגיד לי אתה, האם מה שיצא זה נגזרת ישירה בזמן של דלתא R? לדעתי במקרה הזה כן. זה מה שיצא, אז רציתי לדעת אם זה מקרה פרטי כאילו, או שזה שהוא משהו שאפשר ל... אני לא בטוח, אני, על זה אני צריך רגע לחשוב. אני אנסה לתת לך תשובה אחר כך, גם אני חושב שמההמשך, עוד מעט אנחנו נעשה את הדבר הזה באופן הכי כללי שאפשר, ואז ננסה גם לענות על השאלה אם יש שם איזה משהו שיגרום לכך שזה לא יעבוד. זה נשמע לי שאתה צודק ושאפשר, אבל בוא נסתכל על זה עוד מעט. אני חושב שנוכל לענות על השאלה הזאת מתוך הפיתוח שיקרה מיד אחרי הפסקה. אוקיי, תודה רבה. עוד שאלות? אם אין, אז אני אעשה פאוז להקלטה. טוב, אז חזרנו. ועכשיו אנחנו יכולים, האמת היא שממש במהירות, לעשות את, את המקרה הכללי לגמרי. לאן ברח לי הפושע? הנה. כן. אז עכשיו, בשעה טובה, אפשר לכתוב הוכחה ריגורוזית של משוואות אוילר לגרנג'. ואותו סיפור, כלומר, אז קודם כל אני רוצה לדבר על, כלומר, אני מניח, נניח שכל דרגות החופש, או שכל, נקרא לזה, סליחה, לא זה, אלא לא דרגות החופש, שכל מיקומי המסות ניתנים לביטוי בצורה
RI של Q1 עד QM ו-T. אני מניח שאפשר לעשות את זה, כלומר שאני מניח שהאילוצים הם הולונומיים, ועכשיו, אז אני יכול להגיד ש-QK הם הקורדינטות המוכללות, ו-QK דוט זה מהירויות מוכללות. עכשיו, שימו לב שכמו ש-QK הוא קורדינטה מוכללת, והיא בכלל, זה לא חייב להיות לה ממדים של מרחק, אז גם ל-QK לא חייבים להיות ממדים של מהירות, זאת יכולה להיות מהירות זוויתית, זה יכול להיות עקרונית עוד הרבה מאוד דברים אחרים. כלומר, וזה באמת משהו שהוא מוכלל, זה לא בהכרח ממש מהירות. עכשיו, QK דוט הם מהירויות מוכללות, והן נחשבות בלתי תלויות ב-Q. למה? כי תנאי ההתחלה הם בלתי תלויים. הרי כדי לדעת מה היה, מה הייתה ההתחלה, אני צריך לתת לכם את QK של 0, אבל גם את QK דוט של 0. בזמן T שווה 0, הם שני אלו, וכל אחד מהם יכול להיות תלוי, בלתי תלוי. וכיוון שהם בלתי תלויים ברגע T שווה 0, הם גם בלתי תלויים בכל זמן, כי שום דבר לא מייחד את הנקודה T שווה 0. זה רק השאלה מתי אני התחלתי להסתכל. אז אוקיי, אז עכשיו, אז בואו נכתוב איזשהו ביטוי עבור המהירויות המוכללות, אבל קודם נכתוב משהו לגבי המהירות האמיתית. כלומר, אז יש לנו את אז יש לנו את RI. המיקום RI הוא תלוי ב-Q1 עד Q. זאת אומרת, ולכן יש לו נגזרות. כאילו זה המיקום, אז יש מכאן שיש DRI ל-DQK, זאת נגזרת חלקית. אין מה לכתוב על זה אפילו יותר מן, אז נגזרת חלקית. עכשיו, זה התלות של, עכשיו בואו נברר מהו VI, המהירות של החלקיק ה-I. זה RI דוט. אין לזה משמעות אחר. זה הנגזרת של RI לפי הזמן. אבל RI, אני יודע מה התלות שלו. אופה, סליחה אחת, יש פה, שכחנו את העובדה שזה יכול להיות גם תלוי מפורשות בזמן. אפשר. אז, ומה זה? גזור לפי הזמן כאשר יש לי פונקציה כזאת. איך אני גוזר את זה? לפי כלל מכפלה. זה DRI ל-DQ. אחד כפול Q אחד דוט. ועוד. וכולי. ובסוף. כלומר, סכום. על I, סכום על K, בואו נכתוב, DRI ל-DQK, QK דוט, פלוס DRI ל-DT. זה מצד אחד. אוקיי, אז מכאן, זאת נקודה חשובה. למה?
כי מכאן יוצא משהו שהוא צמצום הנקודה. מה זאת אומרת? עכשיו, הנה יש לנו ביטוי מתמטי, אין בו שום דבר מיוחד, כרגיל. יש לנו כאן ביטוי מתמטי חביב במיוחד, שעכשיו אני שואל את עצמי, טוב, אז בהינתן הביטוי הזה, בואו נכתוב את מהו DRI דוט ל-DQK דוט. מה כתוב פה? תגיד לי איך המהירות תלויה ב-QK דוט. ועכשיו, אתם יכולים להגיד לי מיד, אוקיי? בהינתן אילוץ הולונומי, שזה מה שעשינו פה, אנחנו התחלנו מאילוץ הולונומי, במקרה הזה, ובמקרה הזה בלבד, מקבלים שהנגזרת של RI דוט, או של המהירות לפי QK דוט, זה פשוט זה, המקדם שלו. וזה נובע, ואת זה כדאי לסמן, כי מה שכתוב פה, זה אסון. בואו ננסה לעשות משהו בעניין, ניקח את כל זה, שלחנו. אבי, תוכל לחזור על המהלך האחרון שעשית? מה זה? תוכל לחזור שוב על מה שאמרת עכשיו? אני יכול לנסות. עכשיו. אנדו, טוב, תישאר פה. עכשיו נזיז אותך. לא. יפה, נגיד. עכשיו, רק פה, ו... כן. אוקיי. התהליך הזה, לדבר הזה יש שם, קוראים לו צמצום הנקודה. וצמצום הנקודה הוא די פשוט. כלומר, תסתכל, אני עכשיו פשוט מסתכל פיזית. האמירה, מה שכתוב פה הוא לא נכון כללית. הוא נכון עבור המקרה הזה בלבד. כלומר, אם RI דוט, זה הביטוי שכתוב פה. כלומר, איך RI דוט תלוי ב-Q1 דוט? הוא תלוי לינארית ב-Q1 דוט, וזה המקדם. אז אם כך, מה זה DR1 דוט, DRI דוט ל-DQ1 דוט? לא, אני רוצה, מה אתה עושה לי פה? תחזור, עזוב שטויות, נודניק. תחזור בבקשה לפה. אז זה פשוט. נו, מה קורה? מה להביך? לך מפה. טוב, אבל מבחינה, כל מה שכתוב פה זה בגלל שהביטוי הזה, כיוון שכאן
NQK דוטים, אז RI תלוי, כלומר RI דוט תלוי לינארית ב-QK דוט, ואין לו ביטויים אחרים. טוב. אז בואו נמשיך. אני יכול לרשום פה, זאת אומרת, כאן לרגע בסוגריים אפשר לרשום, מדוע תהיה בעיה אם RI יהיה תלוי ב-Q וגם ב-Q דוט, כי אז RI דוט יהיה שווה ל-DR ל-DQ כפול Q דוט, ועוד DR ל-DQ דוט, Q דוטיים, יופיעו פה איברים מהצורה הזאת, ובזה, אין לנו, זה מסבך את העניינים, אני לא אוכל לכתוב את מה שכתבתי כאן, מה שכתבתי כאן זה רק עבור זה, ואי אפשר להגיד שהתאוצה היא בכל רגע נתון בלתי תלויה במהירות. יש רק שני תנאי התחלה, אין גם תנאי התחלה שלישי. אז בואו, זאת אומרת, אז, זאת כי אז יהיה לנו את זה, וזה איבר בעייתי. אבל כפי שאמרנו, זה לא אילוץ יותר מדי מסובך. זה די נפוץ. אילוצים הולונומיים הם הרוב המוחלט של הבעיות הרלוונטיות בפיזיקה. אוקיי. אז עכשיו יש לנו את צמצום הנקודה, שהוא כאמור שימושי. עכשיו אנחנו נגדיר הזזה וירטואלית כללית. היא ההזזה הבאה, אני לוקח את הקורדינטה RI ומשנה אותה רק בקיועים המותרים. שלוקחות בחשבון את האילוצים. ואז אם זאת, אלו הן ההזזות, אז אני יכול להגדיר עכשיו ועבודה וירטואלית, הזזה וירטואלית כללית, והעבודה הווירטואלית, מה היא תהיה? היא תהיה דלתא W ששווה למה? ששווה לסכום על כל החלקיקים, הכוח שפועל על החלקיק I, דוט דלתא R I, כפול ההזזה הווירטואלית של אותו חלקיק. וכפי שאמרנו, אז אני פשוט מציב. אז זה שווה סכום על I, F, I, דוט, סכום על K, מה? D, R, I, ל D, Q, K, דלתא Q, K, על פי הגדרה, סך הכל הצבתי את זה. אני יכול עכשיו להחליף את סדר הזכימה, ולקבל מה? סכום על K,
עכשיו, דלטה QK כפול סכום על I FI דוט DRI ל-DQK. עכשיו, לדבר הזה שנמצא שם בסוגריים, אפשר לקרוא הכוח המוכלל, הצמוד לקורדינטה K. תכף אנחנו נסביר למה הכוונה, גם נראה, נגדיר את זה קצת יותר טוב, אבל, ואני יכול לדבר על העבודה הווירטואלית של קורדינטה K, זה שווה למה? זה שווה לאותו FK דלטה QK, כשהוא אותו FK הוא מה שהיה כתוב כאן. טוב, וזה שוב בעל חשיבות, אז נמסגר אותו. אוקיי. אז אנחנו פגשנו את את הכוח כוחות מוכללים, ושוב, כוחות, כמו שקורדינטות מוכללות אינן בהכרח מרחק, כוחות מוכללים אינן בהכרח כוחות. הם יכולים להיות מומנטים, הם יכולים להיות עוד הרבה דברים אחרים, תלוי במה הן הקורדינטות המוכללות הגיוניות לבעיה. ויותר מזה, הכוחות המוכללים הם תמיד סקלרים. שימו לב, כלומר זה הוא FK והוא סקלר. כי הוא רכיב כל הכוחות בכיוון קורדינטה K. קורדינטה QK. טוב, אז עכשיו אנחנו יכולים לכתוב את האנרגיה הקינטית. עכשיו, האנרגיה הקינטית הכוללת היא סכום האנרגיות הקינטיות של כל החלקיקים, יש חצי בחוץ, סכום על I, M, I, R, I, דוט, כפול R, I, דוט. אני כותב את זה ככה, כדי שאפשר יהיה לכתוב את זה. עכשיו, את R, I, דוט אפשר לכתוב, אבל בסופו, אבל אנחנו נקבל מזה, שזאת פונקציה של ה-Q'ים, Q1 עד Qm, וגם של הנגזרות שלהם, ראינו את זה כבר, Qm
נקודות, ואולי גם של הזמן. באופן מפורש. ראינו כבר דוגמה, וזה לא הולך להיות אחרת, כי הרי אם הנה, יש לנו פה, לא כאן, אלא את, טוב, את זה נגיד, הדבר הזה ילך, לא שאנחנו מזניחים אותו, אלא שהוא איננו, אתם רואים, פה יש לנו ביטוי עבור המהירויות, והן תלויות מכאן בקיועים, ומכאן בקיודותים. אבל נמחק כל מיני דברים, כל מיני סימונים ישנים. אוקיי. ואם כך, אז אני יכול לרשום את, נדבר על נגזרות, מהם הנגזרות החלקיות, אז יש לנו נגזרות חלקיות של T, אז יש לנו את DT ל-DQK, שזה מה? זה טוב, זה סכום על I, MI, RI, dot, DRI, dot, ו-DQK. וזה סכום על I, PI, dot, זה צידה. DRI, דוט לדיק. אמור להיות לך דוט בסכום הראשון, בין ה-RI לנגזרת. נכון. כן. אז, כן. מה קרה פה? כל מה שעשיתי זה, גזרתי את זה לפי QK. מי תלוי ב-QK? ה-RI דוטים. עכשיו, זה DT ל-DQK, ומהו DT ל-DQK דוט, הוא תלוי כמובן גם ב-QK דוט, אתם ראיתם גם את זה, אז זה, אין בעיה, זה כך את הביטוי שכתוב למעלה, וגזור אותו לפי QK דוט. זה אותו סיפור, זה בעצם יהיה כתוב פה אותו דבר, יהיה כתוב כאן סיגמה I, MI, RI, דוט, דוט, DRI, יש פה המון דוטים למעלה ולמטה ובאי, פה יופיע DQK, דוט, זה אותו דבר. עכשיו אבל אפשר להשתמש בצמצום הנקודה. הנה פה אפשר להשתמש בצמצום הנקודה, ולכן זה שווה לסכום על I, אותו PI שהיה קודם, אבל כאן דוט DRI ל-DQK. וכאן השתמשנו בצמצום הנקודה. עכשיו אפשר להשתמש ב... ועכשיו פה נפעיל את חוק ניוטון, שאומר ש-Fi שווה ל-Pi דוט. ועכשיו, אחרי שאני מפעיל כאן את חוק ניוטון, ולא רק זה שנפעיל את חוק ניוטון, אלא נרשום גם את מה שאנחנו יודעים כבר מקודם, ש... D ל-DT של P דוט דלטה R,
שווה ל-P דוט דלתא R פלוס P, רק רגע, עכשיו, איך כל זה קשור למשהו? אז, ולכן, תראו, פה יש P דוט זה, אז אם אני אבוא לכאן, כלומר, אז כשאני אפעיל את הנגזרת הזאת השלמה, היא תפעל על הקורדינטה הזאת. ומה עוד יש לנו? את, טוב, את שאלו מיד אנחנו נסדר אותם. אז בואו נרשום עכשיו את מה שכתוב כאן, אז כאן בצד שמאל כתוב D ל-DT של DT ל-DQK דוט. אני מצמצם כבר את הדלטה QK דוט, זה שווה, מה שנקרא, נבין מה זה, זה D ל-DT של מה שהיה כתוב קודם, סיגמא I, P I, P I מה? דוט. רק רגע. זה בסדר. כן, זה אחרי הצמצום, נכון מאוד, כן, ועכשיו זה שווה, נכניס קודם כל את האיבר הזה, זה שווה לסכום על I, PI דוט, כפול DRI ל-DQK, פה יש דוט, M פלוס סכום על I, PI, וכבר צריך לעשות פה סדר. סכום על פי איי, די אר איי, דוט, די קיו, קיי. כן, כל מה שכתוב כאן זה בסך הכל נפעיל את כלל המכפלה, כלומר אני גוזר את האיבר הזה, וזה נגזרת של המכפלה הזאת, לפי מה? לפי מה שהיה כתוב כאן, ועכשיו, אם זאת נגזרת של המכפלה, אז יש פה בסך הכל נגזרות של מכפלות, כאשר כאן הפעלנו, פה כבר הפעלנו את צמצום הנקודה. אז, ועכשיו נבין שמה שכתוב פה, שוב בגלל ניוטון,
זה FI, הכוח FI, ולכן כל הדבר הזה כולו הוא FK. אז עכשיו אז הגענו למסקנה ש-D ל-DT, של DT, ל-DQK, דוט, שווה ל-FK, מינוס, עכשיו זה נקודה חשובה, זאת אומרת, אז כל הדבר הזה הוא FK, וכל הדבר הזה הוא DT ל-DQK. זה לא פלוס? מה זה? זה לא פלוס? אולי פלוס. פלוס, נכון. עכשיו, למה? כי תסתכלו על מה יצא לנו. הנה, זה הביטוי ל-DT ל-DQK. והוא הופיע פה שוב. אז, במילים אחרות, למה רק קראנו לזה פה עכשיו FK ולא FI? לא, כי זה עכשיו, לכל הדבר הזה אני קורא FK. FI, PI דוט הוא FI. הוא הכוח שפועל על רכיב I, על חלקיק I. אבל FK זה הכוח המוכלל הצמוד לקורדינטה K. אולי צריך לעשות לו כזה איזשהו... פשוט מקודם קראנו למשהו אחר FK. לא, זה אותו אחד. אה, לא, נכון, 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 כן, אם מחליפים את ה-FI בסבא, נכון. אוקיי, אז בסך הכל יש לנו את אותה משמע, באופן כללי עכשיו גילינו, שאותו FK שווה ל-D ל-DT, DT ל-DQK דוט, מינוס DT ל-DQK. אוקיי. יפה, עכשיו, מה עוד נשאר? אנחנו רוצים להגיע ללגרנג'יאן, אוקיי, כמעט הגענו, אז כדי להגיע ללגרנג'יאן, נניח שהכוחות משמרים. מה זאת אומרת שהכוחות משמרים? שהכוח FI הוא ניתן לביטוי כמינוס גרדיאנט לפי קורדינטה I של איזשהו V. ואותו V הוא פונקציה של R1, לא RI, R1 עד RN. כלומר, הכוח שפועל על מסה I, זה הנגזרת של V לפי הקורדינטות של מסה I. אם זה המצב, אז את אותו דלטה W אפשר לכתוב לפי זה מינוס סכום על I, בואו פשוט נציב, גרדיאנט I של V, אני לא ארשום את הכל, כפול דלטה דוט, דלטה RI. ואת זה אפשר לעשות עם מה שעשינו קודם, אז זה שווה, ואני מציב את אותו טריק שעשינו קודם, אני הולך להציב את FK, אבל אני עושה את החלפת, סדר הסכימה מיד, אז מינוס סכום על K כפול סכום על I גרדיאנט VI דוט DRI ל-DQK כפול דלטה QK. עכשיו בואו נראה מה כתוב פה. מצד אחד, מה זה הדבר הזה? יש לזה שתי משמעויות. אחד, מה שכתוב פה זה מה שקראנו לו קודם FK. כלומר, הדבר הזה הוא
אותו FK, עם סימן מינוס. אבל מצד שני, מה כתוב כאן? כתוב כאן DV ל-DRI, DRI ל-DQK, כפול סכום על כל ה-I. זה בסך הכל DV ל-DQK. טוב, אני אעשה שקט. זה לא במינוס? מה? זה לא במינוס בגלל המינוס בחוץ? צריך מינוס. המינוס נדרש. זאת אומרת שזה וזה שווה כאמור למינוס סכום על K, DV ל-DQK, דלתא QK. אז עכשיו, כאילו, למה זה, את העניין הזה צריך להבין למה זה נכון, כי בעצם מה שכתוב כאן זה מה זה, כלומר בעצם אני אומר לכם את הדבר הבא, V הוא פונקציה של R1, אבל R1 בפני עצמו הוא פונקציה של Q1 עד QM, וגם של R2, אבל הוא פונקציה של Q1 עד QM, וכולי. ולכן אם אני שואל מה זה dv ל-dq1 למשל, אז זה שווה ל-dv ל-dr1, אבל r1 הוא הרי וקטור, אז בעצם יש פה גרדיאנט. אז בואו, אז זה גרדיאנט v לפי הקורדינטות 1, כפול dr1 ל-dq1, ועוד המון כאלו, ואז זה מה שכתוב כאן. אז בסך הכל, אז אם כך הכוח המוכלל הוא בסך הכל הנגזרת של הפוטנציאל לפי qk. זאת מסקנה חשובה. ואפשר באמת לראות שבמקרה הזה, מה זאת אומרת שהכוח משמר? באמת, אם אנחנו נסתכל על מה היא, אם זאת ההגדרה, אז מהי העבודה? העבודה עכשיו האמיתית, שזה האינטגרל מ-Q0, או מ-Q של 0. ופה נגיד שאפילו אני אכתוב את זה כווקטור, כי יש סט של Q, עד Q של T. מה? DW, מה זה? זה, אוקיי, זה סכום על K. לפי מה שהיה קודם, האינטגרל על DV ל-DQK. DQK, וזה פשוט שווה לפי הגדרה ל-V של T מינוס V של 0, או V final מינוס V initial. כלומר, יש חוק עבודה אנרגיה, כלומר, העבודה שווה להפרש באנרגיה הפוטנציאלית. יופ, פופ, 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 פופ. אוקיי. אז אם כך מצאנו ש-FK שווה לזה, עוד נקודה חשובה שאפשר לרשום, וזה, וחוץ מזה אפשר לרשום ש-DV ל-DQK דוט הוא שווה 0. למה? כי V, בואו נזכר, במה תלוי V? V תלוי רק בקורדינטות, ולא במהירויות. וכיוון ש-V תלוי רק בקורדינטות ולא במהירויות, אז, וכיוון שהקורדינטות תלויות רק ב-Q'ים, כי האילוצים הם הולונומיים, אין תלות ב-Q דוטים, אז V
לא תלוי ב-Q דוטים, אז DV ל-DQK דוט שווה 0, באופן טריוויאלי. ואם כך, אז אני יכול לחזור למשוואה שהייתה לנו פה, ולומר, עכשיו אני חוזר הנה, ואני אגיד שהכוח הזה הוא DV ל-DQK, כן? ואני יכול, אם אני רוצה, גם להוסיף לו, סליחה, יש פה מינוס כמובן, אני יכול להוסיף לו אם אני רוצה, או להוריד ממנו גם את זה. כי מה שהוספתי זה כלום. אז עכשיו, זאת אומרת שבעצם, אוקיי, למעשה FK שווה רק לזה. וכאן הוספתי משהו שהוא במילא אפס. עכשיו, את הדבר הזה הבאנו מפה. שתי אלו. זה נכון טריוויאלית. ומה שעשינו עכשיו זה לקחנו את זה והבאנו אותו לפה. אז ומה קיבלנו? את משוואות אוילר לגרנג'. אתם יכולים עכשיו לאסוף את האיברים ולראות שהכל בסדר. כלומר, אחרי כל זה, אז עכשיו אנחנו יכולים לכתוב שההצבה לאיל של אותו MFK נותנת את D ל-DT של D ל-DQK דוט של מה T מינוס V פחות D ל-DQK של אותו T מינוס V שווה 0. אוילר לגרנג', וואו, כמה עבודה, נגמר. אז אתם רואים שבעצם מה עשינו? השתמשנו בחוק ניוטון, הוכחנו משוואות אוילר לגרנג', והמהלך הוא הפיך לחלוטין, כלומר בהנחה שהכוחות משמרים, המהלך הפיך לחלוטין. עבור כוחות משמרים, כל מה שעשינו אפשר ללכת הלוך וחזור. יכול לעלות קצת אולי? זהו. כן, איפה? הוא מספיק או שאתה רוצה גם את זה? לא, לא, לא. למעלה אני רשמתי, כאילו הסוף של okay. העמוד הזה. תודה. יפה. אז כאן, ובזה סיימנו, הוכחנו את משוואות אוילר לגרנג'. אני רוצה להראות, לספר לכם על משהו שנקרא, האם יש עד פה שאלות? אפשר לשאול? לא שמעתי מה הייתה הבקשה? לעלות טיפה למעלה, לא רואה. זה מספיק? כן, תודה. אפשר לשאול משהו? אז בעצם הפעולה, כאילו האינטגרל על הלגרנג'יאן הוא לא באמת חשוב לי? לא הבנתי. בעצם קיבלנו את משוואות אוילר לגרנג'. קיבלנו את משוואות אוילר לגרנג'. עכשיו, בואו נבין. לגרנג' קיבל את המשוואות האלו, והוא, לגרנג'
פרסם אותם בספר. אתם יודעים איך קוראים לספר? מקניק אנליטיק. זאת הסיבה שאנחנו עדיין... עכשיו, לגרנג' גילה אותם באלף, זאת אומרת, ב-1788, הוא גילה מתוך משוואות ניוטון. הוא עשה באמת את המהלך שאנחנו עשינו, ואני חושב שזה באמת גאוני לעשות את הדבר הזה. ושאלה למה בכלל הוא חשב לעשות את הדבר הזה, וזה גם כן שאלה מעניינת. עכשיו, האמת היא שלמה אנחנו קוראים להם אוילר לגרנג', מפני שאוילר, אוילר פיתח את חשבון, לגרנג' היה פיזיקאי, אוילר היה מתמטיקאי, ואוילר כתב את המשוואות האלו ב-1760, מתוך חשבון וריאציות במתמטיקה. אוילר היה זה שפיתח את הכלים של חשבון וריאציות. ולכן, ורק אחרי שהם, שניהם הכירו אחד את העבודה של השני, והבינו שבעצם המשוואה הזאת משמעה שקיים פונקציונל שעושים לו מינימום, רק אז הובן המשמעות של הפעולה. כלומר, מכאן הבינו שיש פונקציונל, אותו פונקציונל של הפעולה, ששווה לאינטגרל של LDT, של הגרנג'יאן הוא כאמור T מינוס V, שהיא, שהמשוואות האלו מביאות אותה למינימום. כן, היו עוד שאלות. בן? אתה יכול לעלות קצת למעלה, כאילו, כפה, ב-W, שחשבת את W, אז לפי, כאילו, לפי מכניקה זה אמור להיות הפוטנציאל בהתחלה, פחות הפוטנציאל בסוף. בסדר, היה חסר מינוס, אל תציק. אלו, זה, תוסיף, אתה כבר יודע שלאבי יש בעיות מינוסים לפעמים, אם אבי הגיע לתוצאה נכונה עד כדי מינוס, אז תוסיף את המינוס בעצמך. כן, יונתן. רציתי לשאול בנוגע ל... מה ששימת גרנדיאנט I? כן. הנה, נשית פה מינוס שיהיה ברור. כן? מה? הגרנדיאנט של כאילו לפי הקורדינטות המוכללות של החלקיק I, ובגלל שלכל חלקיק זה לאו דווקא אותם קורדינטות מוכללות? לא. זה דווקא, מה שכתוב פה זה הגרנדיאנט הכי בסיסי הרגיל לגמרי. הכוח שפועל על החלקיק I, שנמצא בנקודות x1, y1, z1, זה dv ל-dx1, dv ל-dy1, dv ל-dz1. אלו רכיבי הכוח, ולכן מה שכתוב פה זה הגרדיאנט לפי הקורדינטה I. זה לא פשוט הגרדיאנט. לא מבין למה זה לפי הקורדינטה I, אתה אמרת עכשיו כאילו את כל השלוש קורדינטות. לא, אבל החלקיק אחד. I פה זה החלקיק. זה לא x, y או z. זה מספר החלקיק, הרי יש n חלקיקים. כל חלקיק נמצא במקום אחר. לכל חלקיק גוזרים לפי הקורדינטות שלו. אוקיי. הבנתי. אוקיי. בסדר, תודה. כן, אלעד. אז אמרת שהמהלך הזה הפיך לחלוטין, נכון? מה זה? אמרת שהמהלך הזה הפיך. נכון. עכשיו, מה שעשינו עכשיו זה בעצם הוכחה מתמטית לחוקי ניוטון? לא, אנחנו השתמשנו בחוקי ניוטון והגענו לפה. אם תהפוך את הכיוון, תוכיח את חוקי ניוטון. אוקיי, בסדר. טוב, אז עכשיו, אמנם אנחנו כבר בסיום, אבל אני בכל זאת רוצה להגדיר, לספר לכם על משהו שיהיה מאוד קצר לספר, וזה להגדיר מה שנקרא קורדינטה מיותרת.
מה זאת אומרת קורדינטת מהיר? זה באנגלית, ignorable coordinate. כלומר שאפשר להתעלם ממנה. כלומר, אז עכשיו זה כאשר קורדינטה QK אינה מופיעה מפורשות בלגרנג'יאן. אז מה זה אומר? אם היא לא מופיעה מפורשות בלגרנג'יאן, אז משוואת אוילר לגרנג' שאומרת d ל-dt, dl ל-dqk dot, מינוס dl dqk, זה שווה 0. אבל אמרנו שהיא לא מופיעה מפורשות בלגרנג'יאן, אז זה לא קיים, ולכן אנחנו יכולים להגיד ש-dl ל-d, אפילו בואו נעשה את זה, לא כאן, ונכתוב את זה כאן, dl ל-dqk dot הוא קבוע. לקבוע הזה קוראים, אפשר לקרוא גם, התנה המוכלל הצמוד לקורדינטה qk, pk, זה תנה מוכלל שצמוד לקורדינטה qk, והוא קבוע. במקרה הזה. אז עכשיו, נו, אני רוצה צבע אחר. זה, אז אתנה המוכלל, והוא קבוע. במקרה הזה, הוא אחד, והוא אז קודם כל ראינו שמיד קורה, יש משוואת תנועה אחת שאפשר לכתוב, לפתור באופן כללי, אתנה המוכלל שצמוד לקורדינט ה-QK, וזה קבוע של התנועה. הוא קבוע של התנועה. זה רק אם הקורדינט ה-QK אינה מופיעה מפורשות בלגרנג'יאן. ואז אפשר פשוט להתעלם ממנה, אפשר לוותר, אפשר לעשות איזשהו טריק, שלוקח את הלגרנג'יאן, עושה איתו משהו, ומוחק את התלות, אפשר להגדיר עכשיו לגרנג'יאן חדש, ואז ניתן להגדיר לגרנג'יאן חדש, יש לו שם רוטיאן, למה? לא יודע. שבו הקורדינטה QK לא מופיעה כלל, היא פשוט נעלמת. איך הוא, מהו אותו לגרנג'יאן חדש? סמנים אותו ב-R כי הוא רוטיאן, אבל אנחנו יכולים גם לקרוא לו L-tag אם אנחנו רוצים, זה שווה ללגרנג'יאן המקורי מינוס, בואו נוודא שאני דואג, לוקח את הסימנים, נכון? מינוס אותו PK QK, כלומר זה L מינוס QK כפול DL ל-DQK דוט. עכשיו, למה? הם יכולים לראות שבמקרה הזה ברור ש-DR ל-DQK יהיה 0, כי גם DL ל-DQK היה 0. סליחה. כמובן, פה צריך להיות QK דוט. ואני מתנצל, כמובן. זאת ההגדרה, כלומר זה... זאת הגדרה. אז זה שווה לאפס, כי גם DL ל-DQK היה שווה אפס. אבל DR ל-DQK דוט, גם זה אפס. למה? כי זה DL ל-DQK דוט,
מינוס, מה? הדבר הזה, הדבר הזה הוא מספר. וזה גם אפס. אז זאת אומרת שכאשר יש לכם קורדינטה מיותרת, אפשר להגדיר לגרנג'יאן חדש, שמתעלם ממנו. אני רוצה לתת דוגמה, ובזה נסיים. דוגמה זה ניתן, אם יש לנו פוטנציאל מרכזי. כלומר, אם יש לי לגרנג'יאן, שתלוי ב... ויש הרבה מאוד שיצאו כי נגמר בעיקרון השיעור. אמרת שהוא נגמר. אני מסיים, תראו, אני עדיין מקליט, ואני חושב, זה נקודה שהיא קצרה מאוד, אני... אין בעיה, פשוט חצי מהאנשים כבר לא כאן, כי השיעור בעיקרון אמרת שהוא הסתיים לפני 10 דקות. לא אמרתי שהשיעור הסתיים לפני 10 דקות, וזה נכון שהפעם אני טיפה חורג, אני מתנצל על כך, אני, אבל בכל זאת הנקודה הזאת מספיק חשובה כדי לסיים אותה. מי שמאוד מוכרח לעזוב יכול לעזוב, השיעור עדיין מוקלט. אוקיי. בסך הכל מה שכתוב כאן זה לגרנג'יאן שהוא מה? אנרגיה קינטית בקורדינטות. זאת אנרגיה קינטית בקורדינטות פולריות. וזה הפוטנציאל שתלוי רק במרחק. ובמקרה הזה, אתם יכולים לראות שתטא היא קורדינטה מיותרת. תטא היא קורדינטה מיותרת, כלומר, זה אומר שה-DL ל-D-תטא הוא 0, וזה אומר בהכרח ש-DL ל-D-תטא דוט, שזה מה? זה M 4 ריבוע תטא דוט, הוא שווה לקבוע. מה זה? אתנה הזוויתי. מה כתוב פה? זה המומנט, מומנט ההתמד, וזאת המהירות הזוויתית. במקרה הזה, זה אתנה הזוויתי, הוא קבוע. ולכן אפשר לכתוב לגרנג'יאן חדש, ששווה ללגרנג'יאן המקורי מינוס, נקרא לגודל הזה L, זה התנה הזוויתי, והוא קבוע. אז אנחנו נקרא לזה מה? מינוס תטא דוט, DL ל-D תטא דוט, כלומר, זה שווה ללגרנג'יאן שהיה לנו שם. עכשיו, מה אנחנו עושים פה? אנחנו אומרים שאם כך, אני יכול לחלץ מכאן את תטא דוט. אני רוצה להתעלם מתטא, אני רוצה שתטא תיעלם. אז יש לי כאן חצי M R דוט בריבוע, מינוס V של R. בסדר, זה היה גם קודם. עכשיו יש לנו חצי M תטא דוט בריבוע כפול R בריבוע, ומה עוד יש לנו גם? ויש לנו את מינוס, פה אני אכתוב כעיקרון L, פה אפשר לכתוב תטא דוט, DL ל-D תטא דוט זה פשוט L. אבל עכשיו אני רוצה לבטא את תטא דוט, איך? אני אקח את זה מכאן, וארשום שתטא דוט שווה ל-L חלקי M,
R בריבוע. מתוך מה שהיה כתוב פה. ולכן אני אציב את שני אלו כאן, ואז מה יהיה לנו? יהיה לנו פה. אז הדבר הזה שווה אם כך לחצי M R דוט בריבוע מינוס V של R, ועכשיו פלוס חצי M L בריבוע חלקי M בריבוע R בריבוע, R ברביעית כפול R בריבוע למטה, מינוס תטא דוט, שזה L, ויש לנו שם עוד L, L בריבוע חלקי M R בריבוע, ועכשיו מכאן ה-R בריבוע הזה מצטמצם ונשארנו עם זה, ובסך הכל קיבלנו את אותו איבר, וגם M1 הצטמצם ונשארנו עם זה, ובסך הכל קיבלנו L tag, שהוא אותו רוטיאן שהזכרנו פה קודם, שהוא חצי M R דוט בריבוע מינוס V של R, ועוד פחות, או נעשה את זה ככה, ועוד L בריבוע חלקי שני M R בריבוע. זאת אומרת שאם אנחנו דנים במערכות של כוח מרכזי, אפשר לא להסתכל בכלל על זה תלוי רק ב-R. אפשר לשכוח מהתלות בתטא, איפה היא נמצאת, כל התלות בתטא היא כולה, היא מתחבאת בתוך קבוע שנמצא שם. אוי ואבוי. טוב. טוב, בנקודה הזאת באמת צריך לסיים, כי כולנו עייפים. טוב. מה למדנו? בשיעור הבא, דרך אגב שיעור הבא יתקיים ביום ראשון, כי בשבוע הבא יש לנו שני שיעורים. אחד ביום ראשון בשעה 10 בבוקר, והשני כרגיל ביום שני. ביום שני יש שיעור קצת יותר קצר, כי זה חנוכה, ובחנוכה השיעורים נגמרים בשעה 4, ולא ב-4 וחצי. אז את הקצת אוברלואוד שעשיתי לכם היום, אנחנו נחזיר ביום שני, ואני מתנצל על זה. היה חשוב לסיים חומר. אבי. אז מיד אני אענה על שאלות, אבל אני כן רוצה להגיד מה ראינו. ראינו, הטריק הזה שעשינו עכשיו הוא טריק שקורה המון. הטריק הזה של, אנחנו נדבר קצת יותר על מה שקרה כאן היום, מה זה הטריק הזה שעשינו, היכולת להחליף, לדבר הזה יש שם, קוראים לזה טרנספורם לז'נדר, ועל זה נדבר בשיעור הבא. אבל, ועד כאן, ובשיעור הבא אנחנו גם נתחיל ונסיים פוטנציאל מרכזי, מההתחלה ועד הסוף, כל הכיוונים. אז זאת נקודה לעצור, להגיד תודה רבה, להגיד שסיימנו, אם יש שאלות אני אענה, ולהתראות. תודה רבה. בבקשה. תודה. כן, בן. יום הראשון, אבל יש חופש חנוכה, אז איך כאילו יהיה השלמה? אז יהיה שיעור בחופש חנוכה. אוקיי. אבי, אתה יכול בבקשה לרדת קצת למטה? מספיק? כן, תודה. בבקשה. עידו, שאלה? יש לך תשובה לגבי מה ששאלתי לפני ההפסקה? עם הזזה וירטואלית? אתה צריך להסתכל על הפיתוח שעשינו קודם, על הפיתוח הכללי, ולשאול את עצמך האם זה תמיד אותו דבר או לא. ואני חושב שאנחנו יכולים להסתכל על זה איפה זה היה, זה כבר היה די מזמן, בנקודה שבה כתבנו את, הנה, איפה היה לנו צמצום הנקודה?
אוקיי, אז זה ביטוי כללי למהירויות. אז עכשיו השאלה היא האם תמיד דלתא R I דוט יהיה שווה יש לנו את R I דוט ודלתא R I דוט. האם אפשר פשוט לקחת, להגיד שדלתא R I דוט הוא יגזור את אני חושב שכן, אני חושב שזה חוקי. אוקיי, תודה. אתה יכול לחזור על מה הייתה השאלה? השאלה הייתה האם כשאנחנו הולכים לרשום את דלתא R העידות, האם אפשר פשוט לקחת את הביטוי שהיה לנו לדלתא R ולגזור אותו לפי הזמן? אז התשובה היא כן, בתנאי ששמים לב את מה גוזרים לפי הזמן, מה משתנה בזמן ומה לא. כלומר, לוודא שאתה שם לב שאתה מפעיל את הנגזרת רק על ה-QKים, רק עליהם בלבד, ושום דבר אחר לא. אוקיי, תודה. אפשר לשאול עוד שאלה, אבי? אפשר. כשהגענו בסוף למשוואת אוילר לגרנג', אני הבנתי את כל הפיתוח שעשינו לאורך כל הדרך, אבל רק לא הבנתי את השלב האחרון, איך בסוף הגענו למשוואה עצמה. מה זאת אומרת? תראה, כאילו חסר לי איזשהו מעבר פה. תראה, עד כאן, כלומר, לקחנו את המשוואה הזאת ואמרנו רק רגע, הכוח הזה הוא שווה לנגזרת של הפוטנציאל. נכון. וחוץ מזה אני יכול פשוט להוסיף עוד משהו שהוא שווה לאפס. הפוטנציאל לעולם לא תלוי ב-QK דוטים, ולכן האיבר הזה שהוספתי פה הוא פשוט סתם המצאה, הוא במילא אפס. הנה, אני רואה את זה עכשיו, כן, כן, אוקיי, תודה רבה. בבקשה. טוב, עוד שאלות? אין.